הוותיקים געגועים צופטים עדיין כשהדרורים נוסקים הילדים שקועים בינתיים בסוד המשחקים וזה מזכיר לי שיום אחד אני הוזמנתי למסיבת יום ההולדת של הנשיא שמעון פרס, זיכרונו לברכה, וכשנכנסתי הוא ניגש אליי, חיבק אותי ואמר לי, גדלתי עלייך.
אז באמת מתמטית זה לא באמת מסתדר, אבל באמת השירים של הגבעתרון היו בפלייליסט האישי שלי עוד לפני שהמילה פלייליסט הומצאה. ואהוד מנור, חבר יקר שכתב לי הרבה מאוד שירים, היה אופטימיסט מושבע שידע מתוך כל קושי למצוא גם את הכוח לכתוב את השיר הבא. ועם המסר הזה גם הגבעתרון וגם אני נמצאים כאן הערב על הבמה. בסוף היום, בקצה המסלול, מעברו האחר של ההר התלול, כשאתה אוסף את השברים, מה נשאר בעצם? אך כמה חברים. בתוך השחור, בין הרפל, לעומקו הנופל של הים האפל, כשאתה רואה את השטרים, מה נשאר בעצם? אך כמה חברים. וכשנדמה שלא היום, כבר לא ישוב אתה מבין, פתאום הבאמת חשוב, ויש לך רצון, ויש לך סיבה לחשוב כבר על השיר הבא. כשאתה אוסף את השברים, מה נשאר בעצם?